בוקר טוב. להבריך גפר, לברך, לברך ולהבריך, זאת אומרת, מה זה לברך? אני מתחבר איתך, אני מברך אותך. אם אני לא מתחבר איתך, אני לא מברך אותך. אבל אם אני מתחבר איתך, אני מברך אותך. אפילו את דברת, אני מברך להבריך. טוב, תברך אותי, ובן, אומר לי שמוע, בוקר טוב, שעשית את השקפה, בסדר, מה שלומך? הכל בסדר? תברך אותי. שפרנסה, הפעלה שלי, מה, תברך אותי, שמה, מה, מה, שיהיה לו מפעל הפיס, שאני מקווה, ברכה מבטיחה, תזכור שאתה יהודי ואין לך ברכה